שוב אנחנו איתכם בתוכניתנו שוברים כלים, דוקטור מינה צמח. רוני, שלום. שלום מינה. ונעסוק היום בנושא שהוא די חם בימים אלה, למרות שהוא לא בראש סדרי העדיפויות של הלהיטות, אבל עדיין הוא חם. חם וזה, תמיד. חם תמיד, בדיוק ככה. שזה נושא המזונות וההצעה לשינוי חוק המזונות, הטלת אחריות דומה על הבעל והאישה, לא רק על הבעל, כפי שזה קיים היום, או כמעט לא. וכדי לקיים את הדיון הזה עשינו שני דברים. דבר ראשון, עשינו סקר מאוד מעניין שעשתה דוקטור מינה צמח במכון מדגם, שאנחנו תכף נשמע את הדעה של הציבור הכללי בהקשר הזה. והזמנו לאולפן גם שניים. האחת שהיא מייסדת שותפה של תנועת הקול הנשי, בובה לוי, וממובילות המאבק הארצי למען אמהות חד-הוריות וילדיהן. ויחד איתה נמצא פה רן חורי, שהוא פעיל חברתי למען אחריות הורית משותפת לאחר הגירושים. יש לו גם טור ב-NRG. מדויק? מדויק. אוקיי. כדי שניכנס לתוך העניין עצמו, אני מציע מינה שנראה בהתחלה את התשובות לשאלות הראשונות, וזה יכניס אותנו, אחר כך תוכלו להתייחס לכל דבר ולכל עניין, ואני גם אבקש ממך, בובה, אם תוכלי אחר כך, להתייחס לתנועת הקול הנשי ולספר לנו מי זה ומה זה ואיך זה ומתי זה, ממתי זה קיים, התנועה הזאת, וזה דברים שיעניינו את הציבור לדעת, כי אני עד היום לא שמעתי על זה, חוץ מהקול של אשתי, לא שמעתי את הקול הנשי. אנחנו שאלנו בשאלה הראשונה, האם צריך לשנות את חוק המזונות הקיים ולקבוע חוק חדש שיתחשב בגובה השכר של בני הזוג ולמי ניתנת המשמורת על הילדים במקרה של גירושים? 74% חושבים שצריך לשנות את החוק. גם רוב בקרב אנשים. וגם רוב בקרב אנשים, ו-19% חושבים שלא צריך. אני חוזר על השאלה. השאלה היא האם צריך לשנות את חוק המזונות הקיים ולקבוע חוק חדש שיתחשב בגובה השכר של בני הזוג ולמי ניתנת המשמורת על הילדים. השאלה השנייה, האם לדעתך שינוי חוק המזונות מקדם את מעמד האישה או פוגע בו? ואנחנו רואים ש-55% חושבים שהחוק דווקא מקדם את מעמד האישה ו-26% חושבים שהוא פוגע בו. איך החלוקה בין גברים ונשים? אז אני אומרת, בשאלה הקודמת, רוב הנשים גם, תמיד, ברור שיותר גברים מאשר נשים. ב-70% זה ברור ש... אבל גם רוב הנשים. בשאלה הזאת, די חלוקה, יש חלוקה שווה. כן, קצת פחות נשים מאשר גברים, אבל עדיין זה לא שכל הגברים אומרים שזה מקדם ורק מיעוט אצל הנשים, אלא לא. השאלה השלישית, ואחר כך נעבור אליכם, האם הדרישה לשוויון מגדרי של נשים וגברים צריכה לחול גם על שוויון בנושא המזונות? כלומר, שוויון מגדרי, שוויון גם בנושא המזונות. 69%, כמעט 70% אומרים שזה צריך. השאלה. כן, זה כמו השאלה הראשונה. ו-25% שלא צריך. ואני באמת רוצה לשאול אותך, בובה לוי, כשמדובר על בני זוג, שלשניהם יש הכנסות, אנחנו יודעים שבדרך כלל שמדובר על שוויון בבני זוג, נניח כשמישהו הולך לעולמו, אז מתייחסים לזה כשוויון. מה שנרכש תוך כדי שנות הנישואים, זה שווה בשווה בין האישה ובין הבעל, בין הגבר ובין האישה. ופה בנושא המזונות אין גישה של שוויון כזה. איך אפשר להסביר את זה בצורה הטובה ביותר? ואת יכולה להתייחס גם לנושא של משמורת הילדים, כי אני מבין למשל שאצלך באופן אישי, את מחזיקה בילדים, ולכן ההוצאות שלך מטבע הדברים יותר גדולות. את יכולה להתייחס לשני הדברים. קודם כל, כמו שביקשת קודם, לספר לנו קצת על... קצת על הקול הנשי גם כן. ולמה באמת גם משפחות חד-הוריות וילדיהן, מה זה ילדיהן? הם גם ילדים של האבות, הם לא רק ילדים של האמא. ברור שהם גם ילדים של האבות, אבל הילדים כאן בכל ה... זאת אומרת, אנחנו מאוד חשוב לנו לשים את הילד במרכז. והילד, ואם אנחנו צריכים להסתכל מתוך העיניים של ילדים. עכשיו, אני ארחיב קצת על הקול הנשי. הקול הנשי זה ארגון, זה לא תנועה. זה ארגון שהוקם בשנת 2011. הוא ארגון קטן שקם בעצם במטרה הראשונית לשנות את חוק המזונות של הביטוח הלאומי. כי לפי החוק היום, כשהאבא לא לוקח חלק במזונות הילדים, והאימא היא עובדת,
אז ברגע שהיא מבקשת תביעה מביטוח לאומי של מזונות, אם היא מסתכלת מעל 600 שקלים, מקזזים לה... מעל 6,000. 600 שקלים. מה? 600 שקלים. מה 600? לכמה? לחודש. כן. אם היא מסתכלת מעל 600 שקלים בחודש, עד היום קיזזו 60 אגורות, עכשיו הורידו את זה ל-27 אגורות, אבל פגעו במס הכנסה שלילי, שבסופו של דבר זה יוצא אותו דבר. עכשיו, זה המס הכי גבוה שיש במדינה, 60% מס על כל שקל נוסף שהיא מרוויחה. וזה אומר שאם היא תרוויח בסביבות ה-5,000 שקל, זה אפס מזונות. אם היא תרוויח 4,000 שקל, זה אומר משהו בסביבות ה-800 שקלים מזונות, שאנחנו יודעים שלא ניתן לקלקל ילדים בסכומים כאלה זה זורמים. כמובן מזונות מהביטוח הלאומי. כן. נכון. במקרה שאבן לא משלם. במקרה שאבן לא משלם, כן. עכשיו, ביטוח לאומי גם לא מתייחס למעל שני ילדים. זאת אומרת, מבחינת ביטוח לאומי יש או ילד אחד או שני ילדים. מעל שני ילדים, מבחינתם, זה אותו דבר כמו, כמו שניים. ולכן אנחנו יצאנו בשנת 2011 לצעדת מחאה, ואז הוא קם הקול הנשי בעצם. הקול הנשי קמה כקבוצה מאוד מאוד קטנה, והיא הלכה וגדלה עם השנים. היום אנחנו מתעסקות בהרבה יותר תחומים. גילינו שהמאבק הזה שהיה רק של גלית נחום ושלי, שאנחנו יצאנו לתוך המאבק הזה, הוא בעצם מאבק כלל ארצי. והיום הקול הנשי כבר מונה... בקבוצה הסודית יש... זה בעיקר נגד הממסד, נגד ביטוח לאומי, לא נגד גברים. אנחנו לא נגד גברים, אנחנו לא במלחמה מגדרית. אמנם זה מצטייר ככה בתקשורת, זה מצטייר ככה במקומות אחרים, אבל המלחמה היא כאן לא מגדרית בכלל. עכשיו, אני אתייחס לשאלה הראשונה ששאלת, ובשאלה הראשונה היא קצת דו משמעית. ומי שמכיר את החומר לעומק, ומי שיודע, ואני מניחה שכששואלים אישה דבר כזה, אז היא מסתכלת על זה מעיניים אחרות. אז כשאנחנו באים ואומרים שהאבא לא משלם מזונות, אנחנו, שהאבא רק משלם מזונות, אנחנו בעצם לא מתייחסים לצד הזה שהאימא היא מקלקלת את הילדים. נכון שבפועל היא לא מעבירה סכום קבוע כל חודש לצד השני או לאיזושהי קופה של הילדים, אבל בפועל היא זאת שמפרנסת את הילדים בזמן שהילדים אצלה. עכשיו, אנחנו מתייחסים למצב שבו האימא היא משמורנית, ופוסקים לאבא היום זה בסביבות ה-1,250 שקלים. הרי אנחנו יודעים שב-1,250 שקלים לא ניתן לגדל ילד. אז זה אומר שאת כל הפער, את כל ההשלמות האלו משלימה האימא. אז אני, השאלה הזאת היא קצת פתוחה למשמעות, ובגלל זה אני מניחה שגם השינוי. עכשיו, לגבי לבוא ולהגיד שרוצות שוויון, בוודאי, אני פמיניסטית ואני מאוד רוצה שוויון. השאלה היא איך מתחילים את השוויון ומאיפה מתחילים את השוויון. אם אנחנו מתחילים את השוויון רק בעניין מזונות, אז עכשיו מדברים על שוויון במזונות ולבטל את הדין הדתי, אז בואו לבטל את הדין הדתי בכלל. אז למה בגט אני צריכה להיות כפופה לחסדים של אותו בעל, אם הוא ייתן לי גט או לא ייתן לי גט? למה אני בכלל צריכה לחומר? אנחנו מתייחסים לזה בשאלון, יש לנו גם שאלה בנושא הזה. אני אתן לך גם כן, רן חורי, להתייחס לנושא הזה, ולהביע את הצד השני לצורך העניין. למרות שלפי הדברים של בובה, אני חושב שהיא מתייחסת יותר למוסדות כמו הביטוח הלאומי, ופחות לצד המגדרי של הגברים. לא, אבל בהחלט גם דיברה על זה. אבל עדיין יש גם בעיה בנושא הזה. מה שאת לא דיברה, ואולי אתה תתייחס לזה על העניין של המשמורת. כן, אני אשמח מאוד לבאר. קודם כל, מה שחל במדינת ישראל, יש חוק במדינת ישראל, שקובע ששני ההורים שותפים בכלכלת ילדיהם, אלא אם כן, חל עליהם דין אישי. כלומר, אם הם יהודים, מוסלמים או נוצרים מעדה מסוימת, חל עליהם הדין הדתי. אני אדם דתי, ובכל זאת אני יודע להגיד לכם שהדין הדתי, כמו שאומרים שופטים, הוא לא שוויוני. כלומר, הקריטריונים שעל פיו נקבע התחרות הכלכלית על ילדים, אינם הכנסות, אינם זמני שהות, אינם טיפול, אלא מגדר. גבר, אפריורית, מחויב לשלם סכום מסוים, בין אם הילדים אצלו, בין אם הילדים במשותף, בין אם הילדים אצל האמא. אישה פטורה מהעברת התשלום הזה באופן קבוע, או שהיא תחויב בסכומים מאוד מאוד נמוכים. זה פרשנות לא כל כך נכונה של הדין הדתי היהודי, שחלה על הגברים היהודים בישראל. זה מה שקורה. במילים אחרות, מדובר כאן באיזושהי אפליה מגדרית, שהיא אחת היחידות שקיימות בישראל. ב-1992 קם בית המשפט העליון ואסר על בית הדין הרבני לחלק את הרכוש לפי הדין הדתי, שאומר שהכל נשאר אצל הגבר, מכיוון שיש שוויון במדינה, מכיוון שבני הזוג הם שותפים. זה התחיל, אז אף אחד לא אמר, למה אתם משנים רכיב אחד ולא מתחילים בדין האחר? מה זה אחריות הורית משותפת כשאתה מדבר פה שבעצם הפעיל חברתי למען אחריות הורית משותפת? מה המשמעות של אחריות הורית משותפת בעצם? אוקיי, היו שתי ועדות, ועדת שיפמן וועדת שנית, שמונו ב-2005 ב-2006, לפני החתונה הראשונה שלי, היום אני נשוי בשנית. ואחת דנה, ועדת שני דנה, באיך יטופל ויגודלו ילדים לאחר הגירושים, מה המודל הראוי והרצוי. ועדה אחת דנה בהיבטים הכלכליים.
אני מבין שהדגש שלנו היום על מזונות, אבל מילה על ועדת שנית, הוועדה קובעת... לא, גם על המשמורת. גם על משמורת, אוקיי. ועדת שנית אמרה שבעצם המושג משמורת הוא מושג בעייתי, הוא לקוח מהדין הפלילי, מעצר, מדיני הקניין, הוא לא באמת מושג שמועיל לילד, הוא מושג שמאפשר הדרה ובריחה של אחד ההורים, הדרה בדרך כלל של אב, ובריחה, הדרה מצד האם ובריחה של האב. אנחנו לא רוצים שתהיה משמורת, אנחנו רוצים לומר שלשני ההורים לאחר גירושים, אחריות שוות ערך, שטובת הילד מחייבת קשר יציב, רציף ומשמעותי של שני ההורים עם ילדיהם. וועדת שיפמן אמרה שהמזונות, האחריות הכלכלית לילד, תיגזר מה ההכנסות של ההורים, מה מזמני השהות. היא גם עסקה בעוד היבטים, מי יגבה את המזונות, האם רשות משפטית, רשות מנהלית. אבל בעצם היא ביקשה כאן לבער איזושהי אפליה שקיימת בהיבט הזה, ולהתמקד בילד ובצרכים שלו לפי אמנות בינלאומיות ולפי כל העולם המערבי, חוץ מארגנטינה, שבה גם יש חזקת הגיל הרך, אבל מזונות לפי מגדר לא קמים בעולם. אבל אם פה אומרת בובה, ש... אצלי זה כל הזמן מתחלף. Okay. בובה אומרת שבעצם הסכום שבתי הדין פוסקים היום, okay. הרבניים, הוא לא מספיק. הוא לא מספיק, okay. וגם בתי המשפט, אבל יותר בתי הדין הרבניים, זה לא מספיק כדי להחזיק את הילד. אז... כי, ואני okay. אני אגיד לך מה, אני גם קרוב לנושא הזה, כי המזכירה שלי okay. היא כבר שנים ארוכות גרושה, okay. ובעלה לשעבר, לא נותן לה שום דבר, כי הוא טוען שאין לו כסף, אז כן. הוא לא נותן כלום. עכשיו, האכיפה היא לא אכיפה, והיכולת להביא את התוצאה שצריך להביא לא קיימת. אז לא כולם, אל תיקח את כולם כדוגמה של אבות שבאמת דואגים לילדים. יש כאלה שקודם כל דואגים לעצמם. כן, יש בני אדם, אנחנו מדברים על גירושים, נכון? יש בני אדם טובים ובני אדם רעים. אני מדבר על מה הם הקריטריונים שהמדינה כמחוקקת צריכה להטפות בבואה להכריע בסוגיות כאלה. כרגע הקריטריונים הם מאוד ברורים. לפני שיודעים כן. עם מי תומך ומי לא תומך, כלומר בזמן הגירושים. כן. אתה מדבר על החלטות בזמן הגירושים. אני מדבר על החלטות בזמן הגירושים, אני מדבר, זה יכול להיות גם אחרי הגירושים, התביעות מתמשכות לאחר כך. האם הן קריטריונים מפלים, וזה המצב כרגע, או קריטריונים ענייניים, כמו שמקובל בכל המדינות. עכשיו, לגבי גובה הסכום, אפשר לדבר, אבל גובה הסכום צריך לקחת בחשבון את זמני השהות של שני ההורים, את ההכנסות של שני ההורים, זה מה שמקובל. הסכום המזונות כרגע הוא 1,350 ש"ח, פלוס 30% מהוצאות דירה לילד אחד, פלוס 30%, פלוס מחציות חינוך. זאת אומרת, זה המודל הבסיסי שיש לפעמים חריגות לכאן ולשם. זאת אומרת, בערך 2,000 ומעלה לילד אחד, שהאב לא בכלל נספר. זאת אומרת, כאשר אנחנו באים לקבוע, אנחנו בוחנים את משק הבית שקראנו לו חד הורי, וזה גם זה מושג שאני מתרעם עליו. משק בית שיש בו הורי, ואב מבחוץ, כיצד הוא יפרנס אותו. ההורות של האב, ההוצאות הישירות שלו, אינן נלקחות בחשבון. או שנקודת המוצא היא שאבא צריך לשלם, ואז מתחילים להפחית ולהפחית. אבל נקודת המוצא היא מגדרית. יש גבר, אתה משלם, וזה מאוד בעייתי. בובה, מה את אומרת על זה? שבעצם יקחו בחשבון כמה זמן הילד נמצא אצל ה... אצל ההורה ואת ההוצאות של כל אחד, והתחלקו שווה בשווה. אז אני אסביר איפה הבעייתיות ולמה אנחנו... וכמובן גם את ההכנסה שלנו. כן. אז קודם כל, אתה התייחסת ל-1,350-30% בזה, אז כשמדובר בילד אחד, כשמדובר מעל ילד אחד, יש עם זה בעייתיות, ואנחנו יודעים שהפר ילד זה הרבה יותר נמוך. אבל אני רוצה להתייחס דווקא לשאלה ששאלת אותי. אני חושבת שכלי מיקוח כאן שנקרא ילדים, זה אסור שזה יקרה. כי אנחנו באות ואומרות דבר כזה. אין שום בעיה, אנחנו לא באות אומרות באופן אוטומט משמורת לאמא או באופן אוטומט משמורת לאבא. אנחנו טוענות שילדים שבהליכי גירושים הם ילדים שעוברים טלטלה נפשית. כל ילד במהלך גירושים, הילדים נפגעים, השאלה היא איך הם ממזערים את הנזק. עכשיו, כשההורי העיקרי, המטפל העיקרי לפני הגירושים היה אבא, אז שהמשמורת תהיה בא אצל האבא. כשההורי העיקרי הייתה האמא, אז שהמשמורת תהיה אצל האמא. אבל אי אפשר לטלטל את הילדים. עכשיו, אני אישית חושבת שמשמורת משותפת זה דבר רע לילדים. ולמה זה רע? כי ילד, ובעיקר כשהם מתבגרים, ילד לא צריך לדעת, היום אני אצל אבא, מחר אני אצל אמא, עכשיו אני צריך להזמין את החברים לפה, לא, אני צריך להזמין את החברים לפה, שכחתי את הספר חשבון אצל אבא, עכשיו אני אצל אמא. למה הילדים האלה צריכים לעבור את זה? קל וחומר שעכשיו זה נכנס לתוך, ואנחנו רואים את זה בפועל, בבתי המשפט עכשיו, יש בקשות של משמורות, ומשמורות לשותפים יותר. לא, לא, ואנחנו רואים את זה, אני אגיד לך, כי אם אנחנו נעשה, וזה בשבילך מעולה לעשות סקר, לבדוק כמה מהאבות האלה בכלל לא היו שותפים בחיי הילדים, ויותר מזה לא שילמו מזונות בכלל. ועכשיו הם באים ואומרים, אני יכולה להגיד לכם שיש לנו מקרים של אמאות שאומרות, אני מגיעה ליישוב סכסוך עכשיו, ומה שהוא אומר, הוא אומר, את לא רוצה שתגיע איתי ליישוב סכסוך, תבטלי את המזונות, אני לא אבקש משמורת. אבל אני רוצה בכל זאת לתת לך פה תשובה ששאלנו בסקר. שהאם אתה בעד חוק חדש לפיו ההחלטה על המשמורת של הילדים בגיל הרך במקרה גירושים תתקבל לפי שיקולים לגופו של מקרה או להשאיר את החוק הקיים לפיו הילדים אוטומטית יהיו בחזקת האם.
עד גיל מסוים הילדים הרי אוטומטית הם בחזקת האם. ופה אנחנו רואים ש-71% אומרים שהם בעד שינוי החוק, כדי שזה לא יהיה אוטומטי בחזקת האם, אלא יבדקו, כמו שאת אמרת עכשיו. את אמרת עכשיו, אבל זה לא המצב החוקי. את אמרת באמת בצדק, שאם האבא היה זה שטיפל בילדים רוב הזמן, אז שיהיו אצל האבא. היום, על פי החוקים הקיימים, כולל דיני בתי הדין הרבניים, אם זה גיל רך, זה הולך לאמא. כי היום, כי מה שקורה היום, רוב, מה לעשות, שרוב האימהות אחרי לידה, נשארות לטפל בילדים לצערנו. אני אומרת את זה לצערנו, כי הן לא מפתחות את עצמן והן לא עושות שום, הן לא מתקדמות לאף מקום. ואז מגיע בגיל 6, שיש גירושים, אותו אבא אומר לה, טוב, היית 6 שנים בבית, טיפלת, היית עקרת בית, עכשיו אני רוצה משמורת, עכשיו אני באה לקחת את זה על מוכן. וזה לא עובד ככה. צריכים לשים לב שאותן אמהות הקדישו את הקריירה שלהם, הקדישו את החיים שלהם, הקדישו את הכל למען הילדים האלו. ורוב, ואם תבדקו, רוב משקי הבית, האמהות הם המטפל העיקרי. מה אתה אומר על זה? יש לי טור שהכותרת שלו, ילדים הם לא פרס על התנהגות טובה. זאת אומרת, בשעת הנישואים, בני הזוג בוחרים באופן וולונטרי, גם בגלל יחסי כוחות בחברה, אבל באופן וולונטרי, מי ישקיע יותר, מי ישקיע פחות. כאשר אנחנו מתגרשים, אנחנו שואלים מה המודל המיטיב ביותר לילדים, וזו שאלה פסיכולוגית, וברמה הפסיכולוגית, מחקר קונצנזוס ש-111 מומחים מרחבי העולם חתמו עליו, ואומר שדווקא זמני שהות משמעותית אצל שני ההורים, ולינה בשני בתים, וזה מחקר קונצנזוס, כמעט אין מחקרים מנגד בשנות ה-80 המוקדמות, אני מכיר את החומר. ובנושא הזה בעצם יש, הבת שלי ישנה אצל אמא שלה ואצלי, באופן די קבוע. 6 לילות אצלי בשבועיים, 8 לילות אצלה, וטוב לה. זה לא מבלבל אותה? לא, היא יודעת, ביום זה אני אמא, ביום זה אמא. אבל הרבה ילדים גרים כך, יותר ויותר, ברוך השם, ואני מברך על כך. והם נהנים, וזה מראה שטוב להם, שככל שהאב נוכח יותר, וככל שההורות משותפת, הילדים האלה בריאים נפשית יותר, חסונים יותר, ולהפך, ככל שהאב יותר נעדר, וזה מצב שהיה בעבר, הילדים יותר פגיעים, יותר סובלים. אז אני לא מבין למה להתנגד לזה, זו שאלה מאוד פסיכולוגית שאנחנו צריכים לבדוק. קודם כל, אתה כאן אומר, אתה מביא שני קיצון, זה לא אב נהדר. גם כשהמשמורת היא אצל האמא, עדיין האפוטרופסות שווה לשני ההורים, זאת אומרת, עדיין ההחלטות הן משותפות. אז למה לתת משמורת? האבא יכול לקחת... למה שתהיה מילה כזאת? מה היא מעניקה לילדים? אז אני אגיד לך את זה, ואני אגיד לך גם למה החוקים והמדינה מאוד מעודדת את העניין הזה לעשות משמורת משותפת. בזמן שיש משמורת משותפת, בעצם אין חזקה כביכול על אף צד. ואז זה אומר שאין שום מטבות שאותו צד יכול לקבל אותם. שמה זה אומר? אנחנו יודעים שמשפחות חד-הוריות לצערנו יורדים למצב כלכלי לא טוב, גם האבא וגם האמא. ויוצא מצב שכשנגיד הילדים במשמורת של האמא, והיא מבקשת איזושהי עזרה, אז הכל, ברגע שיש משמורת משותפת, היא לא תקבל אפשרות לקבל, מי שמקבל את סיוע בשכר דירה, היא לא תוכל לבקש איזשהם מטבות של מענק לימודים, ויקרה מצב שהעוני של אותם ילדים, שמראש, כאילו אותו אבא שלא שילם מזונות, וגם ככה לא בא לראות את הילדים, הרי מראש הוא לא יבוא לראות אותם, והוא מראש לא ייקח חלק. אז יצא מצב שיש גם משמורת משותפת, כביכול על הנייר, ובפועל לא יהיו שום... אבל משמורת משותפת זה לא לכולם אוטומטית, זה לכל זה מקרה לא, לגופו. זה בדיוק העניין, הם רוצים להוציא אוטומטית. זה יהיה אוטומטי ולא יבדקו אם האב מתאים לי לגדל או אם האם מתאימה. ההנחה היא שההורה הוא הורה מטיב, אלא אם כן יש מקרה חריג של הורה מטיב. מה זה ההנחה? אנחנו יודעים שיש הרבה הורים שהם לא הורים. כן, אבל אנחנו יודעים שאני לא מקבל רישיון להורות כשאני מביא ילדים, או אף אחד מאיתנו כשהוא הביא ילדיו לא קיבל רישיון. ההנחה היא שבדרך כלל הורים הם הורים טובים לילדים. עכשיו, אם יש חריגות, אלימות, התעללות מינית, הדברים כאלה, דברים שבוודאי צריכים להיבדק. וההנחה היא שהילדים, הדבר הטוב להם, ואני יכול, אפשר גם לא להסכים, הוא מגורים בשני בתים של שני ההורים, וקשר רציף ועציב איתם, ללא היררכיה. היררכיה יוצרת כאן הדרה, הורי שמרגיש שהוא פחות חשוב, בית הספר פחות סופר אותו. לגבי ההטבות, בדרך כלל, אבות במשמרות משותפת הם אלה שצריכים להילחם על ההטבות. אבל למה לא לבדוק בכל מקרה לגופו של עניין? המטרה היא ליצור מציאות מתוך שהמחוקק יעודד את ההורים למעורבות שוות ערך. זה לא חייב להיות זמני שהות שווים. מה שמינה שואלת, שאני מניח שהכוונה היא שכשיש מקרים חריגים, מיוחדים, שהאבא הוא אלים, שהוא מתעלל בילדים, או משהו כזה, או שהאימא יכולה להיות גם כן אלימה ולהתעלל. לא, זה לא אלים, הוא לא מתעניין בילדים, הוא עדיף. אבל זה דברים באמת שצריך לבדוק. אנחנו גם שאלנו, לפי המצב המשפטי בישראל, יש חלוקה שווה של כל הנכסים והזכויות של בני זוג שנרכשו בתקופת הנישואים. זה חוק אמריקאי וישראלי שדי השתרש כבר. האם אתה מסכים עם הדעה האומרת, כי צריך להיות שוויון בין בני הזוג, גם על חובת המזונות בעת הגירושים. כלומר, לא רק שהרכוש המשותף שנרכש בתקופת הנישואים יתחלק שווה בשווה ביניהם, אלא גם
שנושא המזונות יתחלק שווה ושווה בין האישה ובין בין הגבר לאישה. פה אנחנו רואים ש-71% חושבים שצריך שוויון במזונות, ו-21% אומרים שלא צריך. פה, נכון שיש פה בעיה גם, שאת דיברת עליה קודם, שצריך לקחת בחשבון את ההכנסות של בני הזוג שקובעים את זה. אבל אם העיקרון יהיה כזה, שבהנחה שההכנסות האפשריות של בני הזוג שוות, אז גם חובת המזונות. הם לא תהיינה שוות, רוני, אבל באמת צריכים לקחת בחשבון את ההכנסות. היום 33% הפרשי שכר. זאת אומרת, אנחנו כבר רואות את זה היום. בפועל, גם הערעור לעליון שבאו ולקחו איזה שתי נשים שמרוויחות שכר מאוד מאוד גבוה, אתה יודע מה? אני בעד. אם האישה מרוויחה שכר... אני בעד העובדה הזאת, שאם האישה מרוויחה שכר מאוד גבוה, ואבא מרוויח שכר גבוה, כן, אין צורך. האם את באת למחוק את גבר ואישה מהקריטריונים לקביעת מזונות, שזה יהיה רק שכר? לא, אני לא, אל תפריד מה שאני אמרתי. אני אומרת, אם האישה, האם האבא והאימא מרוויחים שכר זה, והזמני שהות ביניהם שווים, אין שום בעיה, אף אחד כאן לא בא להתאשר על חשבון אחר. חושבים שמזונות זה איזשהו משהו שאנשים מתאשרים ממנו. צריך להבין שאנחנו גם רואים את זה בתיקי הוצאה לפועל. אנחנו רואים אבות מתחמקים ממזונות, ומה שיעשה החוק הזה, הוא פשוט יגרום לאותם אבות להיות חמקנים חוקיים. זאת אומרת, החוק יאפשר להם לחמוק מהתשלום הזה. בבתי המשפט אחר כך יהיו מוצפים. איזה חוק? וגם החוק של הביטוי. וגם גם כרגע יש בלגן. כרגע בתי המשפט, כל שופט עושה כעולה על נפשו. זאת אומרת, את יכולה למצוא בבית משפט אחד פסיקה כזאת, ובבית משפט אחרת פסיקה אחרת. פשוט יש, והגדירה את זה, חברת הכנסת מרב מיכאלי אמרה, הסוס ברח מהעורבה והוא כרגע משתולל בחוץ. מה, איזה חוק את היית רוצה שיהיה? אני חושבת דבר כזה, ברגע שצריכים לבחון, מי ההורה העיקרי שטיפל בילדים לפני כן? לא לגרום לילדים את הטלטלה הזאת. דבר שני, כן, להסתכל על צורכי הילדים, ואני לא חושבת שביטול מזונות במקרה שהאימא מסתכרת בשכר נמוך והאבא מסתכר בשכר גבוה, ואת יודעת, אני אגיד יותר מזה, רגע, לא, אתם לגמרי בעד, אבל לא משנה. אני רוצה להסתכל על מה, אני רוצה להגיד עוד נקודה. יש תופעה, לאחר הגירושים, פתאום האבות מסתכרים ב-5,000, 6,000 שקל. פתאום הם מורידים משרה, חלקם בכלל יוצאים לקבל הבטחת הכנסה, וברגע שאתם יודעים שיש לכם אחריות על הילדים, צאו לעבוד. אל תהיו פרזיטים. ואני אומרת את זה ממש במילה, תצאו לעבוד. Okay. יש לכם אחריות, יש לכם ילדים. זה ברור. Okay. לפני שאתה תגיד, okay. אני רוצה לתת לך תשובות לשתי שאלות ששאלנו, שנוגעות לבתי הדין הרבניים, okay. ואתה דווקא כאיש מסורתי, אולי תוכל להגן על חלק מהדברים, okay. אולי לא. האם אתה מסכים עם הדעה שאומרת, כי בתי הדין הרבניים לא נוקטים באמצעים תקיפים מספיק, כדי לשחרר נשים עגונות? היו תופעות שישבו בעלים שנים בבתי כלא ולא נתנו בשום אופן. האם צריך לפתור את זה? 70% מסכימים לכך שבתי הדין הרבניים לא נוקטים באמצעים תקיפים מספיק, ו-15% לא מסכימים. השאלה הבאה הייתה, האם אתה בעד העברת כל הטיפול בדיני ממונות ומזונות בין בני זוג באופן בלעדי לבתי המשפט האזרחיים ולא לבתי הדין הרבניים? כי ידוע שבתי הדין הרבניים, אני לא רוצה לצטט ציטוטים מהתורה, אבל שמתייחסים לאישה לא תמיד שוויון. זה קיים. ופה 70%, 69% הם בעד זה שיעבירו את כל הסמכות בנושא המזונות לבתי הדין האזרחיים ולא לבתי דין רבניים, ו-15% מתנגדים לזה. תקריא גם את השאלה, את התשובות לשאלה הבאה. האם, אוקיי, טוב, אני רציתי לעזוב את זה לסוף, אבל אני בסוף אשאל את השאלה הזאת גם כן. קדימה, תגן על בתי הדין הרבניים. אוקיי, אני אשמח להגיב לבובה קודם. אתה יכול בהחלט. אני חושב, בובה אמרה בהתחלה שהיא לא במלחמה מגדרית, אבל הרבה מהדברים שלה עסקו באבות החמקנים ובאבות הזה, בלי להתעסק באימהות. ואני מאוד מצר על זה. בדיבור שלי, אני נשוי לאישה שהייתה גרושה בעברה, הרבה מהחברות שלי הן גרושות, הרבה נשים שעזרתי להן הן גרושות. אני, כשאני דורש שוויון, כשאני דורש שותפות הורית, כשאני לא בא להילחם בשום אישה, למרות שאני יודע שיש נשים שעשו רע בגירושים, ויש גברים שעושים רע בגירושים, וזו בעיה. אני מנסה לייצר מודל שבו האחריות הכלכלית לא תהיה מבוססת מגדר. אני חושב שלזה בובה מסכימה, האנשים שכן מסכימים בזה הם בעצם תומכי אפליה, כמו שהייתה כלפי שחורים בארצות הברית, באוטובוסים, ואפילו יותר גרוע. אומרים שגבר שמרוויח 6,500 שקלים, ישלם 2,350 שח מזונות לאישה שמרוויחה 17,500, פסיקה של בית משפט, או כל מיני מקרים אחרים שאני יכול לצטט כאן. מקרים מזעזעים וקשים שנעשים תחת חסות החוק ותחת חסות המחוקק. אני לא חושב שאדם רגיל, נורמלי, שוויוני, דמוקרטי, יתמוך בדברים האלה.
לשאלותיך, גט בעצם, גט כסיום נישואים בהליך דתי, מצריכים הסכמה של שני הצדדים, בייחוד מאז חרם דרבנו גרשום. הסכמה של הגבר, הסכמה של האישה. המחיר שאישה תשלם במקרה של סרבנות גט, במקרה של הולדת ילדים גדול יותר, המחיר הכלכלי שגבר ישלם במקרים כאלה, עשוי להיות גדול יותר בגלל מזונות אישה. החוק בישראל קובע שדווקא במקרה שאישה מסרבת גט, כדי להטיל עליה סנקציה, צריך לדון בנוכחות הרב הראשי ושני הצדדים, וזו סנקציה שלא קורית כשגבר מסרב גט, בית הדין המקומי יכול לדון בנושא, וזה בלחץ ארגוני אנשים. אני בעד שתהיה אכיפה נגד סרבני גט משני הצדדים, כשלפי נתונים הכמויות די דומות, למרות שתלוי איך מחשבים את זה, האם חיוב, כפייה, לא ניכנס לזה. אני בעד שתהיה פעולה חריפה נגד מי שמסרב גט מסיבות של כליה. בעיקרון אני בעד לנתק את סוגיית הגט משאר הסוגיות האחרות של מזונות ומשמורת. זאת אומרת, לא צריך להיות קשר. מזונות נדונים הרבה אחר כך, משמורת נדונה הרבה אחר כך. ולהעביר את כל נושא המזונות בכלל לבתי דין אזרחיים ולא לבתי דין רבניים? זו שאלה שהעמדה שלי לגביה לא מגובשת. מה שקורה כרגע, בתי המשפט האזרחיים דנים לפי הפרשנות השגויה שלהם את הדין האישי. זאת אומרת, ההלכה נלקחה, הוקפאה במקפיא, והועברה בעצם כחוק, למרות שהיא לא כתובה בספר החוקים. ואז כל בית משפט מפרש אותה אחרת, הרבה פעמים בצורות שגויות, כמו שהוכיחו הרבה חוקרים. אנחנו שאלנו גם שאלה, שגם אליה אני רוצה שאתה תתייחס, ואני מיד אתן גם לך באפשרות להתייחס לזה. האם בקואליציה הנוכחית אפשר להעביר את הטיפול בדיני ממונות ומזונות לבתי המשפט האזרחיים? כלומר, האם הקואליציה הנוכחית בממשלה, עם המפלגות החרדיות והמפלגות הדתיות, האם הם יסכימו להעביר את החוק שיזיז את הסמכויות, יעביר את הסמכויות מבתי הדין הרבניים לבתי דין אזרחיים בהקשר של מזונות וממון? האם יש סיכוי לכך? ואנחנו רואים ש-26% חושבים שיש סיכוי, ו-58%, כמעט 60%, חושבים שאין לזה סיכוי, אי אפשר. מה היית? אתה עונה לשאלה הזאת? אין סיכוי. גם כן הייתי אומר שאין סיכוי. אני רק אראה ברמה העובדתית, מזונות ילדים נידונים בבתי הדין הרבניים, אך ורק בהסכמת הצדדים. כלומר, אם האישה או הגבר לא נותנים את הסכמתם, זה יידון בבית משפט. זה איזושהי החרגה משאר הנושאים. אז זה המצב המשפטי כיום. אני חושב, השאלה שאותי מטרידה, האם סיכוי שחוק המזונות יעבור בקואליציה הזאת וחזקת הגיל הרך תבוטל בקואליציה הזאת, זה כבר 3-4 שנים, אני עוקב אחרי זה ונכזב כל פעם מחדש. אני חושב שאין סיכוי לבטל את סמכות בתי הדין הרבניים בקואליציה הנוכחית. אני לא הייתי שואף לזה, כי יש דברים הרבה יותר דחופים, כמו ביטול האפליה במזונות ילדים ואחריות הורית משותפת. אני אתן לך עכשיו את רשות הדיבור. בובה, בבקשה. עניין הקואליציה הנוכחית, לצערי, מי שמקדם את כל החוק הזה, שזה חבר הכנסת קיש, עושה את זה על גב ילדים בלי לבחון באמת לעומק את הנושא. אני חושבת שצריך לשבת על חוק הזה, זה לא חוק שאפשר להעביר אותו בצורה כזאת. זה חוק שצריך לשבת עליו לעומק. ואני קראתי את החוק של חבר הכנסת קיש, והוא רושם שם דברים שהם פשוט נוראים. אני חושבת שאפילו אתה תזכיר איתי, כן, לגמרי. הוא רושם שם, הרי מתי מתגרשים? כשאין הסכמה בין הצדדים. הוא רושם שם כשאין הסכמה בין הצדדים, הצדדים ישלחו למסוגלות הורית. עכשיו, כמה דברים. מי אתה, סליחה שאני מתבטא ככה, אבל מי אתה, חבר הכנסת קיש, שברגע שאני מתגרשת, אתה תערער את הסמכות ההורית שלי. אבל זה מה שקורה לכל אב. לא, זה לא מה שקורה לכל אב. לא, אל תטעה את הציבור, זה לא מה שקורה. דבר ראשון, רגע. קודם כל, אם אין הסכמה, יש דרכים אחרות לגשר את זה, ובטח לא במסוגלות הורית. מסוגלות הורית זה דבר שהוא זה. דבר שני, מי יגזור את הקופון הזה? אתם יודעים כמה עולה מסוגלות הורית? 25,000 שקלים לכל צד. זוגות שמתגרשים נמצאים גם ככה במצב כלכלי. איך אתה מביא דבר כזה? איך אתה מביא? אבל זו נקודה אחת. זה נקודה אחת. יש שם, בהצעת חוק של קיש, ברור שהיא חד צדדית, מגדרית לגמרי. אגב, חברת הכנסת מרב מיכאלי הגישה הצעת חוק אחרת. סליחה, לא, רחל. שולי מועלם, נוראית. לא נוראית, לא נוראית. צריכים לקרוא אותה ולבחון את העניינים. ואתה יודע, צריכים לשים אנשי מקצוע כמו שצריך. עכשיו, ועדת שנית ושיפן, שש שנים. מפני שאני התחתנתי בפעם הראשונה, הם התחילו לשבת. ועובדה שהם לא הגיעו למסקנות, והמסקנות שלה לא אומצו. מה זה אומר? שהם לא היו נכונות ולא היו טובות. ידידיי היקרים, אני לצערי לא יכול להמשיך את התוכנית, כי היה כל כך מרתק ומעניין שלא הרגשנו שהזמן חלף. ואני רוצה להודות לשניכם, גם לך בובה לוי וגם לך רן חורי, ותמשיכו הלאה בפעילות הטובה שאתם עושים למען נשים וגברים בשני הצדדים, ובעיקר הילדים, שזה החשוב ביותר. תודה לך, דוקטור מינה צמח, על הסקרים ועל ההנחיה. תודה, ולכם הצופים בבית, נתראה בתוכניתנו הבאה, שוברים כלים בשבוע הבא.